דרור רפאל, איש רדיו וטלוויזיה, כוכב מחוברים פלוס. אני אצר לכם דמות תקשורתית עכשווית ביותר. אסף ליברמן, עיתונאי בכיר, מגיש בוקר טוב ישראל בגלץ. אני אקנה לכם כלים להיות מראיינים ששואלים את השאלות הנכונות. אביעד רוזנבוים, עורך מוזיקלי בכיר בגלגלץ. אני אלמד לכם את אמנות העריכה המוזיקלית. נעמה חן, שדרנית גלגלץ ומגישה בערוץ 2. אנחנו נלמד ביחד איך מגישים ומקריינים מגוון שידורים, חדשות, בידור וקריינות של פרומואים ופרסמות. שרון טייכר, איש רדיו וטלוויזיה, כותב המערכונים של ארץ נהדרת והפרלמנט. אני אלמד אתכם לכתוב ולערוך מערכוני בידור וסטירה מצחיקים ועדכניים.